בשלוש השנים האחרונות ישראל נחלה הצלחה גדולה מאוד במניעת ההתבססות הצבאית האיראנית בסוריה, בניסיונות של איראן להעביר נשק קטלני לחיזבאללה בלבנון. אין זה אומר שלא היו חריגות, אבל בסך הכל הייתה הצלחה גדולה מאוד. עשינו את זה בתיאום ביטחוני מרבי ומוצלח מאוד עם צבא סוריה. מאז האירועים הטרגיים בשמי סוריה, אני שוחחתי פעמיים עם הנשיא פוטין. אני הבעתי בפניו צער עמוק וכנה על אובדן חייהם של צוות המטוס הרוסי שהופל על ידי אש סורית חסרת אחריות. הבוקר כינסתי את הקבינט, הוא קיבל עדכון מלא על האירועים האחרונים. שרי הקבינט משתתפים כמובן גם הם בצער העמוק של המשפחות הרוסיות, של העם הרוסי. אנחנו נותנים גיבוי מלא לצה"ל על פעולותיו בהגנת המדינה. אנחנו נמשיך לפעול למניעת ההתבססות הצבאית האיראנית בסוריה, ואנחנו נמשיך בתיאום הביטחוני בין צה"ל לצבא רוסיה. אני סיכמתי עם הנשיא פוטין שצוותי עבודה של צה"ל והצבא הרוסי ייפגשו בזמן הקרוב למען המטרה הזאת. אנחנו נעשה מה שצריך כדי להגן על ביטחון ישראל. תודה רבה לכם.